בפתח דבריי, אני קודם כל רוצה להגיד תודה למי שעמל פה, אני חושב שחשוב לשמוע פה את כולם ולשמוע את מגוון הדעות, להבין מה מציק ומה בעיקר לאן פנינו מועדות, וזה בעצם המטרה הראשונה של המפגש פה. זה נורא מרגש, נכון? הקהל הזה, הרב דורי, ההתקפצות, ושמצאתם לנכון להגיע יום שישי עם כל ההתארגנויות והבישולים והקניות. אני אתגבר